שמי נחשולי ברק. נולדתי בעיר ברלין בגרמניה. חוויתי בצעירותי גילויי אנטישמיות בגרמניה עוד לפני עליית הנאצים לשלטון, אבל בלי קשר לזה אני הייתי ילד מופנם וסבלתי מחרדות. בית הספר שבו למדתי, הגימנסיה, הייתה חוויה קשה מאוד בשבילי, כי הנערים שמקודם היו פחות או יותר ידידותיים, פתאום לבשו את מדי ההיטלר-יוגנד והתנהגו בצורה משפילה. למזלי, הוריי העבירו אותי בעוד מועד לבית ספר היהודי הציוני מטעם ההסתדרות הציונית בשם בית ספר הרצל. שם אנחנו חיינו כולנו כמו בבועה של גן עדן, כאשר מבחוץ השתולל הרוע. היות ואני הייתי, אפשר להגיד, הצייר של הכיתה, והמורה שלי לאומנות הבחינה בכישרון שלי, היא התנדבה ללמד אותי באופן פרטי. למרות שחייתי אז בתקופה של המשטר הנאצי, הצלחתי להתוודע לאקספרסיוניסטים הגרמנים ולתנועה הקוביסטית הצרפתית, ששניהם מאוד מאוד השפיעו עליי. היות ואני הייתי חבר בתנועת הנוער הציונית, חלוצית, אני לחצתי על הוריי שאני רוצה לעלות ארצה ולחיות בקיבוץ. וזה מה שאני רציתי יותר מכל דבר אחר. בסוף אבי הסכים לעלייתי, ואכן בשנת 1938 נפרדתי מהוריי מצד אחד בכאב מפני שאני השארתי אותם מאחור, ובצד שני בהתרוממות רוח לקראת הגשמת החזון שהיה לי לחיות בארץ ישראל ולחיות בקיבוץ. ההורים שלי הצליחו לעלות ארצה בשנת 1939. בחברת הנוער, כאשר אני החלטתי להתפטר משמי הקודם ונתתי לעצמי שם חדש. השם החדש שלי ברק, שם פרטי, והחלטתי להשלים את שם המשפחה ונתתי לעצמי את השם נחשולי. וזה מנבא אולי את כל דרכי לעתיד, נחשול זה הגל מתוך הים הגדול, הגל המעוגל מלא עוצמה, והברק עם הקווים הישרים והזוויות החדות, שמבטא בין היתר גם את ההברקה של הברק מצד אחד, אבל גם את הגורם הקונסטרוקטיבי, שהוא משלים למעשה ומהווה אינטראקציה עם הגל המעוגל ומלא העוצמה. כאשר הגעתי לקיבוץ, אחרי העבודה ואחרי הלימודים, אני המשכתי לצייר וגם מצאתי משהו מקורי. על יד הדירה איפה שגרתי היה ברז בחוץ. הברז טפטף על אדמת החמרה, הדביקה. לקחתי גוש של אדמה לחה, לשתי אותו, והצפתי ממנו
פסלים, בעיקר ראשים של בני אדם. זה היה בלי שום הכשרה. את ההכשרה קיבלתי יותר מאוחר במסגרת של חוג בטכניון בחיפה ובמסגרת של לימודים אצל המורה הדגול רודי למן. בשנת 1946 אני התנדבתי לפלמ"ח. היות ועדיין ציירתי ופיסלתי בקיבוץ, במסגרת הפלמ"ח, פה ושם הצלחתי בכל זאת לצייר. אחרי האימונים הקשים, במלחמת השחרור עצמה אני עבדתי בפענוח צילומי אוויר. זה היה חוויה מדהימה בשבילי, מאוד מאוד הייתי נפעם ממנה, אבל מעולם לא חשבתי שבעתיד זה אמור עוד לצוף ולשמש לי נושא לציורים, אבל זה קרה שנים לאחר מכן. בצבא אני הכרתי את שושנה שהפכה להיות אשתי לעתיד. אנחנו התחתנו בעודנו במדי צה"ל. עברנו לקיבוץ שלי, עין המפרץ, משם לירושלים. שם למדתי בבצלאל. בבצלאל אני קיבלתי עידוד גדול בשטח האומנות, ובגמר הלימודים אני עברתי עם המשפחה והבת שלי שנולדה בינתיים, עברנו שלושתנו לאזור תל אביב. אשתי חלתה ומחלתה התקדמה לכיוון לא טוב עד שהיא נפטרה בשנת 1986. הייתי שנה אלמן. אחרי שנה התוודעתי לאומנית רחל גורדין, שהפכה להיות רעייתי לחיים. אנחנו זוג צעיר. זוג צעיר. אם אתה... זה לא בצחוק. לא, זה רצינות. כן, אנחנו שנתיים עובדים ביחד, כן. אנחנו עודדנו אחד את השני להגביר את אותה יצירתיות שהייתה קיימת בנו כבר מקודם. שמאז ההיכרות בינינו הם פרצו החוצה. זה פרץ החוצה בזרם אדיר. בתחילה אנחנו עסקנו שנינו בפיסול, אבל אחרי שנה אנחנו שנינו עברנו באופן מסיבי לציור. מבחינת העבודות המוקדמות שלו, יש לו מגוון גדול מאוד של נושאים, כשהוא כל פעם לוקח איזשהו נושא אחר ומתייחס אליו. גם הוא בתקופות מוקדמות יותר בשנות ה-90 יצר מה שהוא קורא ללא כותרת או נופים, אבל העבודות של ברק הן משוחררות הרבה יותר, הן אקספרסיביות הרבה יותר, הן פחות מודעות לעצמן והן נותנות לצבעוניות להתפרץ על הנייר ועל הבד, ואז כשהוא נותן להם שמות כמו ללא כותרת, זה באמת ללא כותרת, כי זה פשוט איזושהי התפרצות מוזיקלית כמעט על הנייר ועל הבד. טסנו פעם לחוץ לארץ במטוס, ואני הסתכלתי דרך החלון וראיתי מבטי אוויר מלמעלה, ואז נזכרתי באותם צילומי אוויר שהם כבר נשכחו ממני מזמן בינתיים, וזה עורר לי את התחושות מחדש. והתחלתי לצייר
מבטי אוויר